אני מונדבוי. עכשיו אני הולך לצרוח תראו מה כתוב פה בסרטון פלייבק. לא אכפת לי, התחלנו סרטון חדש ועכשיו אנחנו חוקרים את הוונטים פלייבק. בוא קדימה, בוא בשותף שלי. יפי. רק שתדעו, זה העדכון האהוב עליי. הפזז! זה העדכון האהוב עליי. עכשיו שהפלשבק שלו. אני משך. קמי בואי! הגעתי אמא שלך. והגעתי אמא שלך. אמא שלך. הגעתי אמא שלך. תפרוץ לי את הבצע. את הבצע עכשיו. תגיד, אתה מבין במודים? אתה מבין במודים? כן, אני מבין. כן זיו. כן זיו הבצעים. אתה יודע מיניגיים שלך תזדהר. אתה מיניגיים שלך תזדהר. אתה, עם המטריה. עם המטריה, בוא הנה. מה? אני מחזיקה של ביצה, ילד. תקשיב לי. בוא למקום קצת יותר, פחות מפגר. תגיד, יש לי קול של ילד בן 14-15 כזה? לא, יש לך קול של ילדה בת 8, סתם. נו, באמת. יש לי קול של ילד. לא יודע, אחי, אתה נשמע כמו ילדה בת 8, סתם, לא. דבר שנייה. מה קורה, חמודה שלי? יש לי קול של ילד. אתה נשמע ילד בן 12, סליחה. יש לי קול של ילד. מה שלך מיניגיימס? למה? אתה יודע, אני הכל המוס, ואני צריך לך שרמות. תקשיב לי פאקינג טוב. מה אתה רוצה? אתה יודע מה זה CX פייל אקספלורר? לא, אתה יודע מה? עכשיו תקשיב. אתה מכיר את קוראים לי מרסקול. נו. קוראים לך תקשיב, יש לי את המקבצים של המשחק. אבל הוא פשוט לא עובד. בפלוגין, תעשה אותו בפלוגין. לא, אני אומר לך, תסתכל עליי. לחצתי על אנדרואיד. אוקיי? הלכתי. אני לא מכיר בכלל את הבאג. רגע, הלכתי לגורילתה, כן? יש לי קול עמוק. שתק כבר. לחצתי על גורילתן, לחצתי על פייט, ושמתי שם את הברק. עכשיו מה אני עושה? ואני תקוע. לחצת על פלוגינס. אני סאסי. יש לך מחשב בכלל? יש לך מחשב בכלל? לא, אני סאסי. אני אומר לך, באוקולוס, ב-CX פייל אקספלורר. מה אחי? מה CX אקספלורר? זה לא עבוד לך. ואתה צריך לעשות עם באך מוד עובד רק במוד אצל. רגע, תעמוד שנייה. יש לך מודים כאילו? אתם מנסים להוריד מודים? לא, אני לא מנסה להוריד ביצים. אני להוריד רק. נכון, אני מוריד לך אותם עכשיו. כן, אין לי ביצים, אני רוצה להזמין בחבילה. יש לך משקל, אחי. מה? קשור. תנסה להוריד באמא שלך משקל. אני אנסה להוריד לך את הביצים עם פינצטה וזה עובד. יא בן זונה, למה? למה אותי יש שרמוטה? למה אותי? למה לא איתי? יש לך ביצים קטנות שומנים. כי אתה גיי. איבדת פאקינג יש לכם ביצים? איבדתי את אמא שלך? אתה גיי. יש משהו שבגע כל כך גבוה. כולכם על הביצים הקרופות שלי. כולכם, כל הרגון מונקיז, כולכם על הביצים השרופות שלי. כולכם על הביצים, ניגר שחור, על הביצים שאין לי. בוא. סגון יבן זפן. We got nigger boys. שתוק, מר גוקו שתוק. למה פתאום אתה כן רואה את השמות? איך קוראים לך בכלל? אני ניגר! אתה לא ניגר, אתה לבן אחוז שרמוטה, אני רק מכיר שלי. תודה על המחמאה! ילד קרלת ניגר אחי, מה אני שומע? אבל אתה כושי! מר גוקו, אני לא כושי! שאתה לא זוכר אותי. גזען! אתה כן! אני סטנטה, זוכר אותי? לא, אתה כושי!
אני סנטוס. שעשינו את ה... אני בן 5. זוכר שעשינו את הזה תקשיבו, כולם קטטה, תקשיבו לי. בואו לאיגלו כולם, עכשיו בואו לאיגלו. כן, שדו, אח שלי היקר. אני אוהב אותך ואת הביצה שלך. אני אנסה גם להוריד לך אחת. תקשיבו, מי שבא לאיגלו, אתה בא לפן לובי שאיתי VR? תקשיב, אתה, רגע, אני לא אעשה לך טאג. וואי, כל המומון פה. לא יודע מי זה בכלל. חבר של ליבי. מישהו מכיר את אור סגרו לי מה שגוי. חוץ מהסתם, לא יודע אף אחד. אם איתי VR, מי מכיר פה את אור VR? איך אז הוא חבר בן של ליבי? מי פה מכיר את אור גיארטי? או שהוא גיי. תגידו, אי פעם נתנתם מכה לביצים ששיחקתם גורלה טאג? בטח זה באתי. לא, נתתי מכה לאצבעות יותר מדי פעמים. אולי זה בן... אחי, זה קרה לי עכשיו וזה כואב אחוז שרמוטה. אני משחק את גורילה טאג, מה אתה רוצה אחי? תלי עושה? יש כמה. שחקן ביצים בתוך האיגלו, אני מת. שחקן ביצים, בוא נברח. בואי מטומטם, תעשה טאג למישהו. ביצים. פחדנים מפגרים מזה. מה נראה, אחי? שדו, מה נראה? יש לך קקי בתחתונים. שדו, בוא לפה, שדו. יואו, יא ניגר! לך תעשה סקרטנות. אם הוא בא תמדים. הוא הלך אחי. הוא לא יתפוס אותי בחיים הטמבל. יא ניגר לבן. הוא יתפוס אותי. מה, יניגר יתפוס אותי החקר הזה. לבן. אתה יכול להזדהן איתי? אתה יכול להביא לי קצת כולכם על הביצים שאין לי. מהקפקייק, סליחה. כולכם על הביצים שאין לי. תודה רבה. הוא בא, חכה, הוא בא, חכה.